אחד היסודות הגדולים ביותר שתורת החסידות גילתה בכלל ובפרט בחסידות ברסלב, זה נושא שנקרא ההתקשרות לצדיק. מה המשמעות ומה הפעולה של ההתקשרות לצדיק? ההתקשרות לצדיק פירוש הדבר שאנחנו מרגישים בתוך הלב שלנו חיבור, אהבה וחשיבות שהנשמה שלנו קשורה איתו. מדוע? מכיוון שטבע האדם להעריך, להריץ, לכבד אנשים שהם מצליחים. ואומר רבנו שעצם העובדה שאדם מעריך, מכבד מישהו, זה עושה התקשרות בין האדם שמעריך לבין האדם שמכבדים אותו ומעריכים אותו. על זה נאמר מסילות בלבבם. גם אפילו אם אנחנו לא מכירים את הבן אדם, אפילו יש בן אדם שאנחנו לא מכירים אותו אישית, אם אנחנו מעריכים אותו ומעריצים אותו, נעשה התחברות נפשית ורגשית בינינו לבינו. זה פעולות רוחניות שקורות בין הנשמות. לכן רבנו אומר שמאוד מאוד חשוב שאת החיבור הנפשי שלנו, את עולם הרגש שלנו, נקשר עם הצדיק. מדוע? כאשר נקשר אותו עם הצדיק, אז נעשה מסילות בלבבם, נעשה מסילה בינינו לבין הצדיק, בין הלב של הצדיק, ואז הטוב והאור שיש בלב הצדיק מתחיל להאיר בתוכנו. כל פעם שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיקים האמיתיים בכלל, ובפרט עם רבנו הקדוש, בנחמן בן שמחה בן פייגי, זכותו תגן עלינו, על ידי זה נעשה חיבור בין נשמת הצדיק לבינינו. וזה סוד גדול מאוד שכתוב בספרי הקבלה. רבנו ארי בספר שער הגלגולים מעריך בזה מאוד, וכותב כמה מעלות גדולות זוכה האדם להשיג מעצם ההתחברות וההתקשרות שלו עם הצדיק. ויש שיחה בספר שער הגלגולים של רבנו ארי קדוש, שבו רבנו ארי קדוש אומר לרבנו חיים ויטל, שכידוע היה גדול תלמידי הארי, הוא אומר לו, ודע שכל ההשגות שהשגת וכל מה שעתיד אתה להשיג זה מחמת שאתה מחובר איתי באהבה גדולה, שעל ידי האהבה נשמתי מאירה בך את כל סודות התורה. ומכאן למדנו את גודל העניין שכשאדם אוהב, מתחבר עם הצדיק, על ידי זה מה הוא יכול לקבל. ואם האדם עדיין לא מרגיש בלב את האהבה, עצם האמירה, עצם העובדה שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, מתחילה לפעול את הפעולה, ולאט לאט עם הזמן יזכה להרגיש את אהבת הצדיק בליבו.